בפרשת שלח לך מספרת לנו התורה שעם ישראל בא למשה רבנו ואמר למשה רבנו, אנחנו רוצים לשלוח מרגלים שיתורו לנו את הארץ. אנחנו רוצים לדעת מה טיבה של הארץ, באיזה דרכים לכבוש אותה בגשמיות, איזה עבודה רוחנית יש לנו בארץ ישראל. הבקשה הזאת של עם ישראל, הקדוש ברוך אמר למשה רבנו, אם הם רוצים, שלח לך, לדעתך, אם אתה מוצא לנכון, תשלח. משה רבנו הסכים ושלח את המרגלים. אבל אומרים חכמנו זיכרונם לברכה, מדוע משה רבנו הסכים לשליחת המרגלים? כי באמת הוא רצה לשכנע את עם ישראל שאין טעם במרגלים. הוא אומר, אם אתם רוצים, אתם יכולים ללכת. אבל בעצם רמז להם בזה, עדיף שלא ילכו מרגלים. מדוע עדיף שלא ילכו מרגלים? מכיוון שבפרשת דברים כתוב שהקדוש ברוך הוא אומר לעם ישראל, עלו לארץ וכבשוה וירשו אותה. הקדוש ברוך הוא אומר לעם ישראל, תעלו והכל יהיה בסדר. אם הקדוש ברוך הוא אומר לעם ישראל, אתם יכולים לעלות בארץ והכל בסדר, בשביל מה צריך מרגלים? למה עם ישראל צריך מרגלים? בעקבות השליחה של המרגלים, כידוע שהמרגלים חזרו, 12 מרגלים, 10 מתוכם דיברו, הוציאו דיבת הארץ, אמרו הארץ קשה, קשה מאוד להילחם בה, קשה להתמודד עם כל הקשיים שיהיה לנו בארץ ישראל, וביקשו להישאר עוד זמן במדבר. הבקשה הזאת של עם ישראל גרמה בעצם לכל הגלויות, לחורבן בית המקדש, וכל העיכוב של הגאולה הייתה אך ורק בגלל המעשה של המרגלים. אומרים, כתוב בספרים הקדושים דבר נורא מאוד על הדבר הזה. מה היה הניסיון של עם ישראל? מה היה הניסיון של עם ישראל שהם ביקשו את המרגלים? הרי משה רבנו אמר להם, הקדוש ברוך הוא אמר, עלו, הוסעו דרך הר האמורי, בואו אל כל הארץ. ובאמת, אם עם ישראל היה מקבל את הדיבור של משה רבנו, שקיבל את זה מהקדוש ברוך הוא, הארץ ישראל הייתה נופלת מיד בידי עם ישראל, בלי מלחמות. משה רבנו היה נכנס לארץ, היה בונה את בית המקדש, והיינו כבר 3,000 שנה בגאולה. עצם העובדה שעם ישראל ביקש את זה, זה מה שמנע עד היום את הגאולה שלנו. מה היה הניסיון של עם ישראל? הניסיון של עם ישראל היה ביטחון. לבטוח שהקדוש ברוך הוא לא עוזב את עם ישראל. למעשה, לנו אין ניסיונות כאלה גדולים שקשורים לכלל ישראל. אבל בחיים הפרטיים שלנו, לכל אחד מאיתנו, לפעמים יש ניסיון של ביטחון. אנחנו דואגים מצד הפרנסה, מה יהיה בבית, מה עם הילדים, עם האישה, עם החברים, בעבודה, איך נסתדר. יש דאגות. דאגות, כשאנחנו מרגישים דאגה בלב, זה כדי לעורר אותנו לעבודה של הביטחון באמונה. אנחנו בוטחים בקדוש ברוך הוא שלא יעזוב אותנו. אחד העצות להתחזק בביטחון באמונה בקדוש ברוך הוא שהוא לא יעזוב אותנו, הוא ישמור עלינו והוא יצליח את דרכנו, שכל אחד מאיתנו יסתכל על כל החיים שלו ויראה כמה פעמים היה נראה לו שהוא נמצא במקום מאוד מאוד קשה, מאוד מאוד קשה, וכמה ישועות היה לנו במשך כל החיים שלנו. הניסיון של הביטחון שאנחנו בוטחים בקדוש ברוך הוא שלא יעזוב אותנו ושיושיע אותנו, עצם העובדה שאדם מתחזק בביטחון, זה עצמו ממשיך ניסים וישועות לכל אחד. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.